אז אוקיי, נתחיל ישר בשיעור, כרגיל באיזשהו קטע קצת מצחיק וקצת גרוטסקי אפילו, אבל גם ככה אפשר לעשות מוזיקה, ששומעים רק. עוד לשונה. שזה יותר חזק. בסדר, מקסימום. טוב. אבל תחשבו על הקטע של איך בעצם מופק הצליל, מה יש לנו פה בעצם, דברים שקצת דיברנו עליהם. הוא היה כאילו שהוא יצא מהסרט של קוראים לה, של דיסני. לא, האם... כן, וואנה, כמובן, וואנה. אז בעצם אנחנו ראינו פה תיבת תעודה אנושית, כאילו יש לו, כולנו יש כמה חללים בגוף, האזור הזה, איפה שנמצאים, הבטן התחתונה הוא בעצם אזור שיש בו הרבה אוויר, והחלק העליון כמובן האזור של הריאות, זה קצת יותר גדול, אז גלי הקול, מדובר על אורך גל יותר גדול, אז הטון יותר נמוך. ככל שאנחנו מקטינים, אז גלי קול באורכים יותר קצרים מסוגלים להדהד שם רק, אז הטון עולה, ובאזור הזה של הפה עוד יותר גבוה, והשינוי, פעם היינו עושים את זה, כאילו, זה בטח לא יצא לי, אבל על ידי ההגדלה והקטנה של חלל הפה, אז אפשר היה לנגן. היינו עושים אבל אני כבר לא שולט על זה, אבל אתם יכולים לנסות בבית. אני חזרה קצרה על מה שדיברנו, כי אנחנו כל פעם מוסיפים עוד נטבח, אז אנחנו זוכרים תדירות עולה, אורך גל יורד, צליל גבוה, תדירות יורדת, אורך הגל גדל, הצליל יותר נמוך, ואמפליטודה, העוצמה לא תלויה בתדירות, אבל כשהיא עולה אז עולה הווליום. עוצמת הצליל, ורק שנייה אני אסגור את זה פה, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לייצר הפרעה וגלי קול, בכלי המוזיקה ההפרעה הזאת באוויר נוצרת על ידי כלי הנגינה, דיברנו קצת על זה שבכלי הנגינה נוצרים גלים מיוחדים שהם נראים ככה, הם לא נעים במישור האופקי אלא רק במישור האנכי, זה חשוב, זה בעצם מה שמפיק את הצלילים, והראינו קצת שכשפורטים ומקישים על מיתר אז הוא רוטט בתדירות טבעית, מה שקראנו בתדירות הטבעי, זה משהו שנתן לו הטבע, שם הוא רוטט בעוצמה הרבה יותר, אבל ראינו כשהסתכלנו על הספקטרום וניגנתי על החליל הזה,
ראינו שיש שם עוד כמה תדירויות, הן בעוצמה יותר נמוכה, אבל הן גם כן קיימות, והתדירויות האלה קוראים להן אוברטונים, זאת אומרת משהו שהוא מעל הטון המרכזי, או הרמוניות, מבחינה מוזיקלית זה נקרא הרמוניה, מבחינה פיזיקלית זה נקרא אוברטון. אתם יודעים מה, אולי ההפרדה הזאת היא לא מדויקת, שני השמות נכונים. וכל הרמוניה היא צליל בפני עצמו, שבעצם מרכיב בסופו של דבר את סולם הצלילים שלנו, שאנחנו רגילים לשמוע, דו רה מי פה סול וכן הלאה. זהו, והמיתר שרוטט עם כל ההרמוניות הוא מפיק את גל הקול, שבסופו של דבר אנחנו שומעים, ויש לנו כאן, הנה אנחנו רואים גיטרה, אנחנו רואים דבר יפה שהוא פורט על מיתר אחד, נכון, הוא פורט גם על זה, אבל תנודה של מיתר אחד מרעידה גם חלק מהמיתרים האחרים. במיתר הזה אמרנו נוצרות הרמוניות, נוצרים תדרים נוספים, וכמו שראינו בשיעור הקודם לפני שני שיעורים, שצליל, כלי שמהדהד בתדירות מסוימת, יכול להשפיע על כלי אחר, על קולן אחר, שיש לו את אותה תדירות טבעית. מכיוון שהמיתר מהדהד גם בתדירות הטבעית שלו, אבל גם בתדירויות נוספות, אז אם יש מיתרים שהתדירויות, אחת מהתדירויות הנוספות היא התדירות הטבעית שלו במקרה, אז הוא גם כן יתחיל להדהד. זאת אומרת, יש לנו כל הזמן מין אינטראקציה כזאת, וגם בין כלים, כשכלי אחד מנגן, הוא יכול להדהד בכלי אחר, במיתרים. גיטרה יכולה להדהד מיתרים של כינור ולייצר עוד צלילים. זה הכל איזושהי מין רשת כזאת של גלים שיוצאים ומפעילים מיתרים או משטחים אחרים שגם הם מהדהדים, והכל באולם קונצרטים זה בעצם מין אוסף של צלילים חד גדול. אוקיי, אם נסתכל, אנחנו מדברים הרבה על תדרים, אבל בואו נראה קצת איך זה מתבטא בכלי הנגינה השונים. אנחנו יודעים שכשאנחנו עושים תזמורת, אז אנחנו רוצים לחסות די הרבה צלילים, מנעד די גדול של צלילים, מצלילים נמוכים עד צלילים גבוהים, אבל הכל בתחום שיהיה נעים לאוזן. בשיעור הקודם הראיתי לכם איך נשמעים צלילים של תדרים שונים, אז ראינו שכשאנחנו כבר עוברים את התדירויות של 4,000, 5,000 הרץ, זה כבר צליל נורא צורם, זה צליל שאנחנו לא אוהבים לשמוע. אז אם אנחנו יכולים לראות, הפסנתר יש לו את המנעד הכי גדול של תדרים, אמרנו יש לו 7 אוקטבות, אז אנחנו יכולים לראות שבערך מ-30 הרץ, אמרנו שאנחנו מתחילים לשמוע בערך מ-20 הרץ, בערך מ-30 הרץ ועד נניח 4,000 הרץ, זה המנעד של הצלילים שממנו בנויים כל הקונצרטים, כל המוזיקה בנויה בערך מהטווח הזה של הצלילים. עכשיו שאנחנו הולכים על כלים שיש להם פחות מיתרים, זאת אומרת מנעד הצלילים שלהם יותר קטן, אז כשאנחנו רוצים, נניח יש לי קבוצה של כלי קשת ואני רוצה שהם יוכלו לנגן בטווחים גדולים, אז אני מרכיב את זה מכלי כמו צ'לו, שהוא יודע לנגן באזורים, אתם רואים, הוא בערך תופס נניח 2/3 מהפסנתר, הוא יודע גם צלילים גבוהים עד גבול מסוים וגם צלילים נמוכים. כאן חסר הבאס, שהוא כלי מאוד מרכזי בתזמורת, והוא יושב בערך פה, זאת אומרת הוא מכסה צלילים נמוכים, הוא נותן את הבסיס של הקצב באקורדים הנמוכים. מעל זה יש כינור, אם רוצים יותר לפרט יש גם ויולה שהיא בערך בין הצ'לו לכינור, היא יושבת בערך כאן, אבל אנחנו רואים בערך הצ'לו
והכינור מכסים לי חלק גדול מהצלילים. גיטרה היא גם כן, זה כלי שיודע לנגן מעל, זה דרך אגב הדו המרכזי, זה כאילו הצליל המרכזי שהטבע נתן. בסדר, לא סתם הוא נמצא באמצע הפסנתר, זה צליל שבכל הכלים, אתם רואים, זה הקו של אותו דו מרכזי, אתם רואים, הוא עובר כחוט השני בכל הכלים, אין כלי שמפספס אותו. אז בכלי המיתר, הגיטרה יושבת באיזשהו מקום טוב באמצע, הברס, כלי הנשיפה ממתכת, אז יש את הטובה הגדולה והיא מהדהדת נמוך, יש קרן צרפתית, קרן צרפתית זה הכלי המגולגל הזה שמכניסים אליו את היד ככה. קרן יער. קוראים לזה גם קרן יער, נכון? קרן יער הייתה בלי, בזמנו שרק השתמשו בזה הציידים, אז זה היה רק מין מתכת מגולגלת כזאת עם שופר, היו יכולים להוציא רק כמה צלילים, לימים הוסיפו לזה גם שסתומים, סליחה? כן, כן, מכניסים את היד, כן, לפעמים כדי לאמן את הסיפור. כן, כן, כשתסתכלו, אם אתם מסתכלים על תזמורת, אם יוצא לכם, תראו שהנגנים יושבים עם האגרוף בתוכו, למה הם עם האגרוף הזה, הם מסדרים, אוקיי, שאלת אז אני אגיד, בקרן יער ההרמוניות שהם מנגנים הן מאוד צפופות, בהרמוניות הגבוהות הן מאוד צפופות, ולפעמים קשה להגיע בדיוק לצליל הנכון, אז עם היד הם משחקים ככה, הם כאילו דוחפים קצת את גלי הקול, ומסדרים את זה שזה יהיה מדויק. ממש היד היא חלק מהכלי במקרה הזה, בסדר? לא הבנתי איך השימוש של זה. סליחה? קרן יער או קרן צרפתית? אני מדבר עכשיו על פרנץ' הורן, על הקרן הזה, זה מה שאתה רואה ב... יש לך צוצרה שמשתמשים ב... לא, זה דבר אחר, בחצוצרה יש עמעם, שעושה וואו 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 וואו, יש אתם יודעים מה, אני אתן לזה יותר מאוחר, בסדר? אני לא רוצה פשוט, זה קצת סטייה, אנחנו נדבר על יותר בפירוט על כלי הנגינה האלה, בסדר? אחר כך, אבל פשוט מנגנים את זה עם האגרוף בתוך הכלי. יש לנו את הטרומבונים, מה אתם אומרים? לפחות משהו מדעי, תראו לעצמכם שזה היה מדבר על זה. יש לנו את הטרומבונים, שזה הכלים האלה, שמעריכים ומקצרים אותם, את עמוד האוויר, זה קצת כמו כינור, הם יכולים לנגן את כל הצלילים, להבדיל מכלים עם קלידים, אז הטנור גם כן יושב איכשהו באמצע הצלילים, אבל יש גם טרומבון בס שהוא יושב פה, באופן דומה יש גם את כלי הנשיפה מעץ, אז יש את הבסון, כלי שעושה ככה קולות נמוכים, כלי ארוך, וכאן יש קרן אנגלית שבכלל לא נראית כמו הקרן הצרפתית, זה נראה כמו מוט מאורך כזה, שיותר על הטונים הגבוהים, הבוב כבר בטונים אתם רואים ככה מעל הדו המרכזי, והחליל שמצפצף לו איכשהו למעלה, יש גם חלילים יותר קטנים, פיקולו, שממש באזורים האלה, וכאן נכנסים הקולות קולות השירה, אז יש את הבאס, שזה קול גברי, הקול הנמוך, שמאלה מהדו המרכזי, יש בס עוד יותר נמוך שנקרא בס פרופונדו, שזה בקושי שומעים אותו, באופרות רוסיות הם אוהבים מאוד את הבסים, אז זה נשמע, מעל הבס באופן כללי יושב הטנור, שזה קול גברי, נדבר קצת על המאפיינים שלהם תקף, ואז אנחנו מגיעים לקולות הנשיים, שהגבוה זה סופרנו, אבל מתחת לסופרנו יש עוד קול שנקרא
מצו סופרנו, שזה כאילו חצי סופרנו, ויש אלט. אלט זה הקול הנמוך הנשי. אנחנו נראה את זה פה בהדגמה. אוקיי, אז כאן דיברנו. אז לגבי הקולות, אז יש לנו בס, בריטון, כן, בריטון כמובן, זה בין הבס לטנור. הבריטון זה קול גברי, בערך כמו שהקול שלי בו נניח, בערך בריטון, זה הקולות הגבריים, והאלט, הקול הנשי הנמוך, מצו סופרן וסופרן, זה הקולות הנשיים. עכשיו הבאתי דוגמה, יש לנו כאן זמרת אופרה סיסיליה ברטולי, היא מצו סופרן, זאת אומרת עיקר התפקידים שלה זה בסופרן הנמוך, אבל יש לה מנעד מאוד מרשים של קולות, פשוט לקחו קטע זה לקחו קטעים קצרים. זה מרשים, חוץ מזה שנראה שהיא הולכת למות כל רגע, אבל תשמעו, זה מתנת אלוהים, והם עובדים הרבה מאוד על הנושא של הקול. עכשיו, יש, כן, זה קצת, יש קול אופראי שנקרא קונטרטנור, בדיוק, שזה מין אלט כזה לגברים. יש גם, איך קוראים לזמר הישראלי הזה ששר את זה? דאור, בדיוק, דוד דאור. זה היה קול ששמור, לפני המאה ה-19 גברים היו עם קולות יפים, ילדים עם קולות יפים, לחלקם הציעו להורים הרבה כסף, ואז היו עושים להם ניתוח, לא כל כך נעים לילדים, והיו מסרסים אותם פשוט, והם היו נשארים עם הקולות האלה. הקול של דוד דאור זה קול, מה לעשות, ששואף לקול הזה. הקסטרטו קראו להם, באופרה האיטלקית, בשירה האיטלקית קראו להם קסטרטו, שזה כאילו אחד שהורידו לו, והאחרון מת במאה ה-20. יש הקלטות שלו, אני לא אשמיע לכם את זה, יש הקלטות שלו שהוא כבר די מבוגר, שומעים קצת כמו קול של אישה, אבל קצת נמוך. עכשיו, אז לגבי נשים ששרות בקול יותר נמוך, אני חושב שזה כבר משהו קרקסי כזה. ברור שהן יכולות להשמיע קול כזה יותר נמוך, אבל לא תפרו להם תפקידים לזה, אז לא היה צורך. שרים על פי תפקידים. אז זהו פחות או יותר. בואו נשמע אולי את גדול זמרי הטנור שר עם איתה, עם סיסיליה, שזה כמובן פברוטי, זה גם קטע יפה. הם הוקלטו בזמן חזרה. תגידו לי אם צריך ללכת לאב הבית שיגביר את הרמקולים. זה מתוך לטרוויאטה, זה שיר הנושא במסיבה שהם עורכים. אבל זה מין חזרה כזאת, לא עם ה... אולי זה לא חזרה.
איזה תיבת תעודה יש לו לפברוטי. בעבר באמת זמרי אופרה היו גדולי גוף ולא בכדי, היום הם כבר יותר שחקני קולנוע. אתם מכירים קצת את הסיפור של הטרוויאטה? הוא מבוסס על סיפור של דיומה, הגברת עם הקמליות, אשת חצר ככה כמו שהיו פעם, והיא בסופו של דבר כמו בכל אופרה טובה מתה, היא מתה משחפת, שזה נחשבת למחלה הכי רומנטית, כל הגיבורות מתו משחפת, גם לבוהם מיני היא מתה משחפת. ראיתם משהו יחזיק? חשבתי שהייתי קרן צרפתי, לא הספקתי. למה זה חזר לזה? עכשיו שמת זה. איפה זה? חשבתי שאחד מכם מדבר ממש יפה. אוקיי. טוב. אוקיי, עכשיו נהנינו, עכשיו נחזור לפיזיקה. טוב, עכשיו אנחנו נדבר עוד קצת על התדירות הטבעית, כי אנחנו באמת מדברים גם על מדעים, וזה נושא מאוד חשוב, ויש בזה לא מעט דברים יפים גם לראות בעין. אז אמרנו שכל גוף פיזיקלי הוא נולד, או נוצר, יצרו אותו עם תדירות טבעית, שכשמפעילים עליו כוח, אם אני לוקח, נניח את המיקרופון הזה, אני אתן לו איזשהו מכה, אז הוא נורא מוצק, אבל הנה העמוד הזה, אני אעשה לו ככה, אתם רואים, אז הוא מתנדנד באיזושהי תדירות. התדירות הזאת שהוא מתנדנד בה, הנה מצאתי דוגמה דווקא יפה, זה התדירות הטבעית שלו. בסדר? למה הוא מפסיק? כי יש לו חיכוך והאנרגיה הולכת ופוחתת, אבל אם אני אמשיך לעשות לו ככה, אז הוא יישבר. אם אני אמשיך לעשות לו ככה, אז הוא ימשיך להתנדנד, ואם אני ידע לנדנד אותו, לתת לו פולסים של כוח, בדיוק בתדירות הטבעית שלו, אז הוא יהיה הכי מרוצה. אז הוא יקבל את האנרגיה, העברת האנרגיה היא אידיאלית, וזה נקרא רזוננס. בסדר, המושג הפיזיקלי נקרא רזוננס. מאיפה אנחנו מכירים את זה? אנחנו מכירים את זה בנדנדה, גם כשאנחנו מתנדנדים, נכון, אנחנו עושים עם הרגליים ככה, אבל אנחנו לא עושים עם הרגליים סתם. אנחנו עושים עם הרגליים בדיוק כשאנחנו בנקודה הכי נמוכה של הנדנדה, נותנים לה שוונג, היא מגיעה למעלה, אנחנו מפסיקים, נותנים לה לעשות עוד פעם, ומנדנדים. עכשיו תשימו לב, ילדים קטנים, הם כבר יודעים את זה. אם המנדנדה מתנדנדת בתדירות טבעית של עולה יורדת בשתי שניות,
אז פעם בשתי שניות הם ייתנו את הכוח. מה קורה כשאנחנו מנדנדים מישהו לא בתדירות הטבעית, את הילד, כשאנחנו רוצים לעצור את הילד, מה אנחנו עושים? אנחנו עושים ככה, אנחנו כאילו מכניסים כוח לא בתדירות הטבעית, אז הנדנדה מפסיקה לפעול. וכשהוא אומר אבא גבוה, אנחנו עושים לו ככה בתדירות הרזוננס. עכשיו אנחנו יכולים לעשות לו גבוה ופחות גבוה, אם הוא ילד קטן, הוא קצת מפחד, אז עושים לו, אבל התדירות היא אותה תדירות, למרבה הפלא, לא משנה לאיזה גובה הוא מגיע, עד גובה מסוים, הנדנדה תמשיך לנדנד אותו בפעם בשתי שניות. איך זה יכול להיות? הרי פעם הוא עולה גבוה ופעם הוא עולה נמוך. כשהוא עולה נמוך, המהירות יותר קטנה. אז הוא עולה למעלה יותר לאט, חוזר לאט, יותר לאט בסך הכל 2 שניות. כשאנחנו מנדדים אותו גבוה, אז הוא עולה וחוזר מהר, אז הוא יכול לעשות מרחק יותר גדול, עדיין באותו זמן. עכשיו על הפטנט הזה המציאו, בעצם השעונים של פעם, שעוני המטוטלת, היום יש לנו שעונים אלקטרוניים, כן? שיש שם איזשהו גביש, והגביש הזה, כשמכניסים לו מתח, הוא מוציא תדר, והתדר הזה הוא מדויק, סופר מדויק. אז הוא נותן לנו נניח פעם בשנייה, או 1000 פעמים בשנייה, אבל סופר מדויק. אבל בשעונים של פעם, אז היה כל מיני קפיצים שהניעו את המחוגים, המחוג של השעות, המחוג של הדקות, המחוג של השניות, אבל היה צריך משהו שייתן לו את הטיים, אחרת זה לא שעון. אז כבר ידעו קדמוננו, עוד מתקופת גלילאו ואפילו לפני, שמטוטלת, כמו נדנדה, אבל נניח אם יש לי סתם איזה חוט עם משקולת פה, כשאני מוציא אותה מנקודת שיווי המשקל, היא מתנדנדת בתדירות קבועה. ואז כל מה שאני צריך במטוטלת של שעון, מכיוון שהיא מתנדנדת בתדירות קבועה, אז יש לי כבר את השעון, אני רק צריך לחבר גלגלי שיניים, שנניח הוא מתנדנד פעם בשתי שניות, אני רוצה למדוד שנייה, אז אני אשים איזה גלגל שיניים, שפעם בשתי שניות תחלק את זה לחצי, והגלגל הזה יסתובב סיבוב שלם פעם בשנייה, ולשעות אז אני אכפיל את זה, אשים גלגלי שיניים יותר גדולים, אבל העיקר שיש לי משהו שנותן לי זמן באופן קצוב וקבוע, אבל אם אנחנו ראינו את המטוטלת הזאת, אנחנו נותנים לה מכה, היא מתנדנדת ועוצרת, כי זה לא אידיאלי, יש חיכוך באוויר עם השולחן, אז יש שם קפיץ, שכל מה שהוא עושה הוא נותן לו דחיפה קטנה, הוא נותן לו דחיפה קטנה למטוטלת, המטוטלת ממשיכה להתנדנד כל הזמן. שעוני קוקייה פעם היו מותחים, היה מין משקל, זה פשוט היה מותח קפיץ, והקפיץ היה נותן כל פעם מקונת לנדנדה. אז הבנו. עכשיו אם האבא רוצה, הוא יכול לגרום לילד להסתובב מסביב לנדנדה, זאת אומרת, כשהוא מכניס את הילד שלו לרזוננס, הוא צריך להיות זהיר, כי העברת האנרגיה מהיד שלו לנדנדה היא כל כך יעילה, שהילד יכול לעוף לירח כתוצאה מזה. אז אוקיי, אז גם דיברנו על הפסדי אנרגיה, וזה שצריך לתת פולסי כוח כאן על כדור הארץ, בשביל שהתנועה לא תדעך. אז עכשיו תראו, יש כאן 2 דוגמאות, בואו נסתכל שנייה על 3 הקפיצים האלה, זה קפיצים שווים בכוחם, במשקל שלהם, ואפשר לראות, אתם רואים, החץ הזה מראה את כיוון הכוח והעוצמה שלו שמפעילים על המטוטלת. אז אנחנו יכולים לראות שהמטוטלת הכחולה היא ממש ברזוננס. אתם רואים, היא מגיעה, המשרד שלה הכי גבוהה, עוד שנייה, זה מתחיל מאיזה מצב 0, אבל הכוח בדיוק, איך שהיא מגיעה למטה, הכוח מרים אותה למעלה, והיא, זאת אומרת, במצבים מסוימים, אם הקפיץ לא מספיק חזק, אז יטוס מהקפיץ. לעומת זאת, השמאלית והימנית, הכוח
הוא קצת מאחר, הוא קצת מקדים, ואתם רואים שהן עולות פחות. בסדר? זאת אומרת, שתי אלה בעצם לא נמצאות ברזוננס, במצב האנרגטי המדהים הזה, שבדיוק הכוח שמופעל על הקפיץ בתדירות הטבעית המדויקת, וכאן. בואו נסתכל על המדען הזה, יש לו פה כמה מטוטלות, זה נקרא מטוטלת הפוכה, כל אחת מתאפיינת באורך של המוט ובגולה הזאת, ולכל אחת יש אורך קצת אחר, ושתי אלה נניח משקל אחר, ומה שמשפיע על התדירות הטבעית, כמה התנודות בשני המטוטלות האלה ירצו לעשות, זה באמת האורך של המוט והמשקולת. אז אתם רואים, הוא מטלטל את זה אחורה וקדימה, מכיוון שזה ג'יף, אז זה הכל קופצני, אבל הוא לפעמים מטלטל את זה בתדירות של אחת, ולפעמים הוא מטלטל את זה בתדירות של אחרת. אתם יכולים לראות שכשאחת נכנסת אתם רואים עכשיו זאת ברזוננס והן עומדות, בגלל שהוא מנדנד את זה רק בתדירות, עכשיו זאת ברזוננס, ועכשיו זאת ברזוננס, ותקף זאת, אתם רואים, השאר עומדות. ברגע שלא מנדנדים בתדירות הנכונה, זה לא עושה שום רושם על המטוטלת הזאת, זה להפך, זה רק מעצבן אותה. בסדר? זה מיד יתקשר גם למיתרים, ואני חושב שאתם כבר בערך יודעים איך. כן. עוד פעם, לא שומע. כן, כן. התדירות הנכונה, זאת אני דוחף בתדירות שהיא גם התדירות הטבעית של המטוטלת. זאת אומרת, אם אני רוצה להכניס את המטוטלת הזאת למצב האנרגטי הזה שנקרא רזוננס, שזה המצב האידיאלי נניח, שבו אני משקיע אנרגיה וכל האנרגיה הזאת עוברת למטוטלת, אז אני דוחף, נותן מכה פעם בשתי שניות, והמטוטלת מגיבה בהתאם. כמובן, אני יכול גם לעשות דבר לא נכון. תראו לעצמכם שאני נותן פעם בשתי שניות, כשהמטוטלת דווקא באה לכיוון הזה, אז זה לא טוב. אני צריך, הכי טוב, זה שאני אתן למטוטלת את המכה, כשהיא מגיעה למעלה וכאילו נעמדת שנייה במהירות אפס, אז אני מכניס לה את האנרגיה. אם היא באה מולי, אז המהירות שלה תפחת. אוקיי. בסדר, זה כולנו עברנו את זה כשהתנדנדנו עד היום, אני מאוד אוהב להתנדנד. אז על זה גם כן דיברנו. הנה אתם רואים את שני הילדים, אחד מתנדנד במשרעת, כן, אמפליטודה, עוצמה, במיתר זה עוצמת הצליל, מתנדנד באמפליטודה יותר גבוהה, הוא מתנדנד באמפליטודה יותר קטנה, אבל אם תספרו, אני כתבתי 2 הרץ, 1, 2, 1, 2, אתם רואים שניהם, 1, 2, 1, 2, כשהוא הכי למעלה גם הוא הכי למעלה, כשהוא הכי למטה גם הוא הכי למטה, וזה הרעיון שאני מקווה שהצלחתי להעביר. עכשיו, רזוננס קטלני, הבטחתי לכם. מכיוון שלכל גוף יש תדירות טבעית, זה לאו דווקא אומר שהגוף זה טוב לו להתנדנד בתדירות הזאת. יש גופים שהתדירות הזאת מטלטלת, מכניסה אותם לכזאת ויברציה שמבחינת החוזק של החומר הם מתפרקים בתדירות הזאת. אם אתם נוסעים באוטו אתם יכולים לשמוע שמשהו כזה מתחיל לרטוט, לצלצל, זה יכול להיות איזה מדף שלא מחובר טוב. מה קרה? יש משהו באוטו, איזה מנגנון שיש לו מחזור, נניח הסיבוב של הגלגל, או סיבוב של איזה ציר במנוע, הוא מכניס את האוטו לאיזשהו טלטול, אז על האוטו זה, כולו זה פחות משפיע, אבל יש שם איזה מדף שזה בדיוק התדירות הטבעית שלו, והוא נכנס לרזוננס הזה, ואתם מתחילים לשמוע, אתם הולכים למכונאי, הוא מחזק את זה, זה יכול גם לשבור כל מיני דברים, זה עושה נזק. אחד הדברים הכי דרמטיים זה באמת מסוקים, והתרסקו מסוקים כתוצאה מהדבר הזה,
כתוצאה מאיזשהו תכנון לא נכון או תקלה. במסוק יש למעשה, מסוק הזה זה צ'ינו, יש לו שני מנועים, כל אחד מסתובב באיזה תדירות אחרת, והכנפיים כשהן מסתובבות יש כוחות נורא חזקים שעובדים על הכנפיים. עכשיו מספיק שתקרה איזושהי תקלה, לדוגמה יש פה איזשהו קפיץ שאמור לנתק בין התנודה של הרוטור, איזשהו משכך כמובן, לבין הגוף של המסוק, אבל אם קורה משהו למשכך הזה, כל התנודה של הרוטור נכנסת לתוך הגוף של המסוק, ובמקרה הזה הזנב זה התדירות הטבעית שלו, הוא קיבל את התדירות הטבעית של הסיבוב של הרוטור ופשוט מתפרק. מבינים? זה מכניס אותו כמו את הנדנדה לתנודה כזאת שהוא לא יכול לעמוד בה. אותו דבר כוס, אתם מכירים את הזמרת הזאת ששרה בטונים נורא גבוהים, או שאנחנו מעבירים אצבע על כוס, אז זה עושה, זה בדיוק רזוננס. אני מכניס את הכוס, אני בדיוק מסובב, והחיכוך של האצבע שלי יוצר תנודות כאלה קטנות בדופן של הכוס, וזה בדיוק התדירות הטבעית שלה, הזיזה הזו כך מהר שהיא. אבל אם הכוח הזה בתדירות הטבעית תהיה מספיק חזק, כמו אותו קול של הזמרת, הוא פשוט מנפץ את הכוס. מנפץ את הכוס, אז מה? אז צריך לדאוג לזה שבאולם הזה לא תהיינה זמרות ששרות בתדר של הכוסות, כן? או שנעשה כוסות בזכוכית קצת יותר רבה. אז מהנדסים, כשאני למדתי הנדסה מכנית, בדיוק עסקנו בזה בתנודות. כשעושים איזשהו גוף שיש עליו מנועים מסתובבים בתדירות מסוימת, צריך לתכנן את המבנה המכני של הגוף הזה, נניח אם זה מנוף גבוה כזה שמעמיס חומרי בניין, צריך לתכנן ככה שהגוף, זה לא תהיה התדירות הטבעית שלו, התדירות של המנוע, אחרת הוא יכול ליפול שנייה. בניינים גבוהים, גורדי שחקים, מחשבים את התדירות הטבעית שלהם ורואים שזה לא תהיה תדירות הרוח, רוח עושה משאבים, מכניסה לוויברציות, ובניין גורד שחקים כזה יכול לרטוט בצורה משמעותית. כנף של מטוס, אם תסתכלו פעם כשאתם טסים לחול ותשבו ליד הכנף של המטוס, אתם תראו שהכנף עולה ויורדת לפעמים בגבהים של פלוס מינוס חצי מטר, לפעמים ממש מתנדנדת חזק. אם הכנף הזאת לא תהיה מספיק חסונה, אז היא תישבר, ויש על זה בדיחה נחמדה. בחברת בואינג, בדגם חדש של מטוס שלהם, הכנף תמיד נתלשה, עשו ניסויים במנהרת רוח וזה, הכנף, כן, מחוברת פה לגוף, הייתה מתנתקת, חיפשו, ניסו כל מיני זה, לא ידעו, עד שבא איזה מהנדס אחד אמר, צריך לעשות נקבים לאורך החיבור של הכנף, אמרו לו מה, איזה נקב, אבל לא הייתה להם ברירה, הפסידו כל כך הרבה כסף, עשו נקבים, וראה איזה פלא, הכנף הפסיקה להתנתק מהגוף, אמרו לו מה זה, מאיפה הבאת את זה? זאת אומרת, אתם לא יודעים שבנייר הטואלט, הנייר אף פעם לא נקרא איפה שיש נקבים. אז אוקיי, עכשיו המקרה הכי מדהים, או הנזק הכי חמור, קרה על גשר ליד וושינגטון שנקרא טקומה. זה קרה ב-1940, אבל מקרים דומים קרו גם בשנים האחרונות מסיבות שונות, וזו תופעה שאתם חייבים לראות. בנו גשר, והתדירות הטבעית שלו הייתה תדירות הרוח, ותראו מה קרה. תדירות הרוח משאבים. שימו לב, צילומים אמיתיים. תחשבו שהגשר הזה הוא מיתר. Only a 35-mile-an-hour wind is blowing, but this apparently sets up a rhythmic swinging of the bridge, which increases with each swing. לקוות שהנהג לא נשאר באוטו.
Finally, the swinging road and the suspension cables give way and plunge into the water below. זהו, ככה זה Ultimately, the נגמר. only casualties were a car stalled on the bridge and a dog. אוקיי. אז זה רזוננס קטלני. אבל מה שאני חושבת, ברור יותר, גשר שבנו אותו בכוונה שיזוז עם הרוח, שלא ישבר? לא, בדרך כלל כשבונים, אני חייב לך זה, נכון, אני חייב לך תשובה, אבל התחלתי ולכן מסיים. לא, אני גם בנושא הזה. אוקיי, אז בוא תעלה את השאלה ואז אולי אני יכול לענות על שתי. תראו, בונים קשרים שיהיה להם מה שנקרא דרגות חופש שהם יוכלו לזוז. לדוגמה, קשרים גם פה, כשבונים קשרים, אז בצד אחד הם מחוברים לקרקע ביסודות חזקים, יסודות בטון מזוין, אבל בצד אחד הם חופשיים. זה תחשבי שכאילו שמו לגשר גלגלים, כי מה קורה? החום וקור, גשר עשוי מחומרים מתכתיים, מקדמי ההתפשטות שלהם הם שונים ממקדמי ההתפשטות של הקרקע, אז כשבקיץ הגשר רוצה להתרחב, הוא מתרחב משמעותית, האדמה פחות מתפשטת, אם הוא יהיה מחובר בשני הקצוות שלו, אז כשהוא יתרחב, האדמה לא תיתן לו להתרחב, מה יקרה? הוא יתקער, הוא כאילו איפה הוא יכניס את האורך שלו, הוא יעלה כלפי מעלה, הוא יכול להישבר באמצע. זה מה אז בגלל זה שמים צד אחד שיוכל קצת לזוז, גם בקשרים הגדולים המטורפים, אז זה מה שנקרא דרגות חופש, זה מה שנקרא הגמישויות האלה שאתה קורא לזה, אומרים בסדר, תמיד תהיה קצת רוח, תמיד זה, אז ניתן לו יכולת קצת לזוז, גם מכוניות שנוסעות על גשר, מי שנסע, אם מישהו פעם היה ליד גשר, מתחת לגשר, במנהרה, כשאתם שומעים שנוסעות מכוניות, אז זה רוטט כאילו, ממש ככה, זה נכנס לתעודה, איפה עוד אפשר... כן, יכול להיות, וכשיש קשרים שאסור ללכת עליהם שמאל ימין, כשהולכים שמאל ימין, קבוצה גדולה של אנשים חיילים, שמאל ימין, 1, 2, נותנים כוח בתדירות, ויש עוד סרט שמראה איך גשר התמוטט כתוצאה מהדבר הזה. הלכה עליו קבוצת אנשים, קבוצת חיילים, ומוטטה את הגשר, אז יש קשרים, בוא נגיד קשרים ישנים, שכתוב, אסור ללכת בקבוצה. ויש עוד הרבה דוגמאות, אני רוצה קצת לקצר, אפשר אין סוף לדבר על זה, זה תחום שלם בהנדסה. זה בסדר? אני עניתי על ה... בסדר? כן, אז כדורגל, אם תראו, אם כולם יתפצו, בתדירות כולם ביחד, בהחלט זה יכול לשבור טריבונה. היה מודע מה שקרוב לעשות כאלה. כן, זה בפירוש קרה שלא ניתקל בזה, אבל, וזה הסיפור של תדירות טבעית ורזוננס. במוזיקה זה דווקא טוב, כי התדירות הטבעית, כשמכניסים את המיתר לרזוננס, הוא מייצר את הצליל היפה בסדר, אז כן, אז אמרנו שגם המיתר, אנחנו עושים רזוננס, הנה אמרתי את זה, אנחנו מכניסים לתנודה את חלק הכלי שיוצר את הצליל, זה המיתר, או העלה, הפייה, וכמו שאמרנו, פריטה חזקה, דחיפה חזקה של הנדנדה או חלשה לא תשנה את התדירות. בדיוק ראינו, הילד ממשיך להתנדנד באותה תדירות. התדירות זה הצליל. אז זאת אומרת, אם אני אפרוט חזק או אם אני אפרוט חלש, התדירות יישאר אותו צליל, רק הילד יעלה יותר גבוה או יותר נמוך, האמפליטודה תהיה יותר גדולה או יותר נמוכה, נשמע יותר חזק או יותר חלש. מכיוון שיש אוויר, אנחנו לא... יש חיכוך, רציתי להגיד אנחנו לא על הירח, אבל על הירח ממילא לא נשמע את גלי הקול. נניח במקום שאין בו בכלל חיכוך,
וכוח כבידה וכן הלאה, אם אני אפרוט, המיתר יהיה לו הפסדים, אבל בעיקרון נניח נדנדה כזאת, תתנדנד לעד, בסדר? לא, תשכחו מזה, על הירח אולי כן, כי נדנדה צריכה כוח כבידה, מחוץ לכוח כבידה, נדנדה לא תחזור לשום מקום, אני אתן לה דחיפה, אם היא על ציר היא תסתובב, בסדר? זו הייתה דוגמה לא טובה. אוקיי, אז אנחנו צריכים לספק כל הזמן קצת אנרגיה למיתר, וזה מה שעושה הנגן, הוא פורט. תחשבו גם על מנדולינה כזאת. צריך לשאול משהו? אוקיי. טוב, עכשיו אני מנסה להסביר לעצמי ולכם למה בעצם במיתר יש את כל הדברים האלה, שזה תדירות טבעית, כי נתתי לכם דוגמה על קפיצים ועל נדנדות, נכון? אז ניקח דוגמה ממש פשוטה של מסה וקפיץ, אז אם אני מושך קצת את הקפיץ, אז הוא יעלה וירד ויעלה וירד, ואם לא יהיה חיכוך הוא ימשיך לעשות את הגל הזה למעלה למטה, ואם החיכוך יגרום לו להפסיק אז אני אתן לו עוד טיפה, אבל מה שחשוב זה שהתדירות הטבעית הזאת שלו, התדירות שהוא התנדנד בה, היא תלויה בשני דברים. אחד זה המשקל שתלוי פה, ככל שהמשקל יהיה יותר כבד, אז הקפיץ יתנדנד, הוא ירד יותר נמוך, אבל הוא יתנדנד יותר לאט, הוא יהיה כזה עצל, אז התדירות תהיה יותר איטית, יותר קטנה. וההפך, ככל שהכוח של הקפיץ, ככל שצריך למתוח אותו יותר חזק, ככל שהכוח, אז התדירות תעלה. כי הוא, אני חושב שאני מותח אותו בום, הוא רוצה להחזיר את זה. אז משקל מצד אחד, והתדירות, והכוח של הקפיץ בצד השני, וכאילו, לא כאילו, במשוואה הזאת שכאן זה התדירות, אנחנו רואים, זה קבוע הקפיץ, הקפיציות, וכאן זה המשקל של המסה, נעזוב שנייה את השורש ונעזוב את המקדם הזה, אבל אנחנו רואים שככל שהקפיץ יותר קפיצי, יש לו יותר כוח, הוא במונה, התדירות תעלה, ככל שזה יגדל, התדירות תגדל, אבל ככל שהמסה תגדל, מכיוון שזה במכנה, התדירות תקטן. בסדר? כן? מה שבמונה גדל תמיד הערך בשוויון גדל, ומה שלמטה, אני מחלק את זה בגודל יותר גדול, אז הוא הולך וקטן. אוקיי. אוקיי. עכשיו, כמו שאמרנו, החיכוך, אם אני אתן לו, אם אני אמשוך אותו, ויעזוב אותו, הוא יתחיל להתנדנד, אבל בגלל החיכוך, אתם רואים, הוא יעצר, זה עושה לי גל כזה, ולכן אני צריך כל הזמן להוסיף לו כוח. כן, אבל אם אני אפעל עליו בדיוק בתדירות הטבעית, אז כמו שראינו, האמפליטודה תלך ותעלה, כאן יש לי איזשהו מבוכנה, שמספקת לו את האנרגיה שהוא איבד, אז הוא לא יתחיל לדעוך, אלא אם אני מתחיל אותו מאפס, הוא כל הזמן יתנדנד באמפליטודה גבוהה. אז זה הרזוננס וזה הקפיץ. סיפור של הקפיץ. עכשיו מיתר. אני יכול לדמות את המיתר לאוסף של קפיצים. בסדר? זה מה שהרבה פעמים עושים בפיזיקה, לוקחים בעיה קשה, מחלקים אותה, הופכים אותה לבעיה יותר קלה על ידי פירוק שלה. אז יש לי פה את אותה, יש לי הרבה קפיצים שווים במשקל שתלוי עליהם ובקפיציות שלהם, ולכן יש להם את אותה תדירות. אני מחבר את המשקולות האלה, זה כמו חרוזים באיזה חוט, אז אחד מחובר לשני, הוא משפיע על השני, ונניח הכל מתחיל במנוחה ואני מושך קפיץ אחד, אז הוא מתחיל להתנדנד, והוא מנדנד את כל השאר,
למעשה אם אני לא אסתכל על הקפיצים, אז יש לי פה מיתר שמתנדנד, כמו שראינו, בסדר? וכל הסיפור הזה התנדנד בתדירות הטבעית. ועכשיו נעבור למיתר. עכשיו הבנו את הקפיץ, נעבור למיתר ונראה שזה די דומה, מכיוון שהמיתר הוא כאילו אוסף של קפיצים. איפה הקפיציות של כל אחד מהקפיצים, אם אני הופך את זה רק למיתר, זה בעצם היכולת שלי למתוח את המיתר. חשבו שכל המיתר הזה הוא כאילו חרוזים שמחוברים ביניהם בקפיצים, בסדר? ועכשיו אם אני רוצה למתוח את המיתר, אני כאילו מותח את שורת הקפיצים הזאת. אז יש למיתר הזה, הקפיציות הזאת נקראת מתיחות, כמה המיתר מתוח או לא, אז זה כאילו הציבוכים היה K, הקפיציות של הקפיץ, פה זה T, המתיחות של המיתר, ולמטה היה משקל. עכשיו, אם יש לי עצם כזה, אז אני אדבר על המשקל שלו, כי הוא כדור, הוא קטן, אני יכול לדבר על... אבל אם יש לי חוט, אז אני מדבר על הצפיפות שלו, זאת אומרת, או משקל סגולי, כמה משקל יש לו לכל יחידה קטנה. בסדר? אז מה שרשום פה זה בעצם המשקל של החוט, אבל נכנס כאן הקטע של האורך שלו. זאת אומרת, האורך שלו כפול צפיפות של כל יחידה קטנה, נניח האורך שלו זה 1000 מילימטר, כל מילימטר שוקל גרם למילימטר, אז כל המיתר שוקל בסך הכל כמה שזה יוצא. בסדר? אז זה בעצם ממש משוואה של קפיץ, רק שאני מחלק את כל המשקל של הכדורים האלה על פני כל הקפיץ. אז עכשיו מה אנחנו רואים מהמשוואה הזאת? וזה כבר מאוד רלוונטי, כי לפי זה אני רוצה לבנות גיטרה, אני רוצה שכל מיתר יהדהד בתדירות מסוימת, בגיטרה יש לה מספר מיתרים, בדרך כלל כל מיתר, יש מיתר סול, מיתר לה, מיתר... אני רוצה שהוא יהדהד המיתר בתדירות מסוימת, אז אני יודע שיש לי כאן, מה שמשפיע זה האורך, הוא מופיע לי כאן בשני מקומות, אבל ככל שהמיתר יהיה יותר ארוך, מכיוון שזה מופיע במכנה התדירות קטן, אוקיי, המשקל שלו מופיע גם כן במכנה, ככל שהמשקל שלו יהיה יותר גדול, יהיה יותר כבד, הוא גם כן ירצה להקטין את התדירות, והקפיציות שלו, כמה אני מותח אותו, כמה שהמיתר מתוח, זה מופיע במונה, ולכן ככל שאני אמתח אותו יותר התדירות תעלה. אז יש לי, כשאני רוצה לתכנן גיטרה, אני צריך להתייחס לאורך של המיתר, אני צריך להתייחס לצפיפות שלו, בפועל מאיזה חומר הוא עשוי, מתכת, פלסטיק, whatever, כשאני הולך לקנות בחנות, אני שואל מה הצפיפות של החוט הזה, הוא אומר, סליחה? סליחה שאני מתפרץ, אבל מה מייצג את הצפיפות במשפט? הרו הזה, בסדר? אז האורך, לנו איך נראה טוב? סליחה? יכול להראות לנו איך... אנחנו רואים עכשיו מערפה? לא, אתה רואה פה מיתר, אז זה... מה זה? כן, זה התדירות שבה הוא מתנדנד. בסדר? לכל תדר, לדו נניח 256 תנודות בשנייה, זה התדירות. אני רוצה לעשות דו, אני רוצה לעשות מיתר שירטוט לי בדו, ואני רוצה לעשות אותו מניילון, אז לניילון, המוכר אומר לי, הצפיפות של הניילון היא מסוימת, בסדר? הוא יגיד לי, זה שוקל 100 גרם למטר, בסדר? אז יש לי את הנתון הזה, עכשיו אני מחליט איזה אורך אני רוצה של המיתר, אני לא אקח אורך של 10 מטרים, אני אקח מיתר קצת יותר קטן, ואז מה שנשאר לי, זה כשאני מותח את המיתר על הגיטרה, אז אני צריך לכוון אותו, בסדר? אז אני מותח, זה בדיוק מה שעושים כאן,
בסדר? עם זה אני עושה יותר מתוח או פחות מתוח, בסדר? אני אעלה את ה... חבל לי להוציא את זה מכיוון, אבל נניח, בסדר? אני מותח את זה קצת יותר. אתם רואים, אני מעלה את המתיחות, אז הצליל עולה, התדירות עולה. מה? לא, יכול להיות שאני מחווה... זה לא יוקללי או שזה... זה יוקללי, כן. כן. עכשיו אני מעלה. בסדר, אני מעלה את המתיחות, אני מותח יותר עד שהוא ייקרא בסופו של דבר. אוקיי, אז אנחנו בתור בוני גיטרות, מה שחשוב לזכור מהדבר הזה, לאו דווקא את המשוואה, למרות שהמשוואה, מי שזוכר את זה בעל פה, אז היא אומרת לו הכל. אורך מקטין את התדירות, מתיחות מעלה את התדירות, ומשקל החוט, כן, שהוא כתוב כאן בצורה לא בדיוק המסה, כמו שאמרתי, האורך כפול הצפיפות, ככל שזה יותר צפוף, אז התדירות יותר נמוכה, בום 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 בום. אני חושב שסיפרתי לכם שבפסנתר לדוגמה, אם לא היו מכניסים מיתרי ברזל שהם יותר צפופים, אז בשביל לבנות פסנתר היה צריך קרון רכבת מבחינת האורך. כי תחשבו 7 אוקטבות, אז בצלילים הכי נמוכים אני צריך מיתרים ענקיים. אז מה אני עושה? אני לא יכול, עם זה אני לא יכול לשחק יותר. מותר לי להכניס לאולם 4 מטר, אז אין לי ברירה, אני אגדיל את המשקל של החוט, אני אבנה חוטים מחומר יותר צפוף, יותר כבד, אז זה חוטי מתכת בדרך כלל, בסדר? אז אפשר לעשות פסנתרים באורחים נורמליים. לפני שהיו החומרים האלה, שידעו לבנות מיתרים ממתכת שהם מספיק דקים וגמישים, אז הייתה באמת בעיה, לא יכלו לייצר כלים שיוכלו לנגן על ספקטרום כזה של תדרים. אז בואו נחזור שנייה, ככל שהמיתר ארוך יותר, בעיקרון, ככל שהמיתר ארוך יותר, התדירות נמוכה יותר, הצליל נמוך יותר. נפתח פסנתר, הצלילים הנמוכים מחוברים למיתרים הארוכים. נכון? פסנתר הוא בנוי בצורה כזאת, מיתרים ארוכים, יותר קצרים, יותר קצרים, יותר קצרים, זה משמאל לימין. ככל שהוא עשוי מחומר צפוף יותר, כבד, התדירות נמוכה יותר, הצליל נמוך יותר. ככל שהמיתר יהיה יותר עבה, חומר יותר נניח מתכתי, הצליל יהיה נמוך יותר. וככל שאני מעלה את המתיחות, אז הקפיציות, הכוח המחזיר גדול יותר, כמו בקפיץ, תדירות גבוהה יותר, הצליל גבוה יותר. זהו, ככה עברנו מהקפיץ אל המיתר, שזה בעצם אותה משוואה פיזיקלית. זהו, על האמפליטודה דיברנו, אני רק לא כל כך הראיתי לכם איך זה נראה, יש כאן מין דיאגרמה כזאת שמראה איך המיתר גורם למיתר לרטוט. אז המיתר עולה, הוא תופס את המיתר כל פעם, מושך אותו למעלה, ואז המיתר, כשהוא ממש מתוח, הוא נופל חזרה, וזה הרטט שלו. אוקיי. עד כאן אם יש שאלות, כי אנחנו נעבור עכשיו להתאבכות גלים. איך גל, מה קורה כשגל נפגש עם גל אחר. אוקיי. אז נגיד ככה, הרבה פעמים, למעשה ברוב האירועים שבהם מעורבים צלילים, יש מספר צלילים. לדוגמה, עכשיו אני מדבר, יש את גלי הקול שלי, יש רעש של המזגן, הוא עושה גלי קול, מישהו דופק אולי על השולחן, יש גלי קול, אנחנו שומעים איזה מין ערבוב כזה. מה שבפועל קורה זה דבר נורא פשוט, מבחינה מתמטית, גל נסחם לגל אחר. ואנחנו תכף נראה את זה כאן. אוקיי, אני רק אסביר מה אנחנו בעצם רואים פה.
יש לנו שני גלים שנפגשו על מיתר אחד, בסדר? אני פורט, נוצר הגל הכחול, בסדר? הגל הכחול מגיע למקום שבו המיתר תפוס, אין לו ברירה, צריך לחזור אחורה. בסדר? זו דוגמה לא כל כך טובה דרך אגב לגבי מיתר, מכיוון שפה אני יכול לשנות את זה, אתם רואים שהאמפליטודה של הגל שהולך לכיוון הזה יותר קטנה מהגל שחוזר, זה לא קורה במיתר, יש להם את אותו גובה, כי הם נולדו מאותה פריטה. אבל מה שחשוב לראות זה מה קורה כשיש גל אחד יוצא וגל אחד נכנס על אותו מיתר, הם לא נשארים בחיים הגלים האלה, הם הופכים לגל אחד משותף, כשבכל נקודה, כל נקודה זה הסכום של האמפליטודה של הגל הכחול והגל הירוק, בסדר? אם אני אסתכל על נקודה מסוימת ובנקודה הזאת הגל הכחול נניח הוא במינוס 2 והגל הירוק בפלוס 3, 3 ועוד מינוס 2, 1, אז הסיכום שלהם יעלה לאמפליטודה של 1. בסדר? אני אשחק עם זה טיפלה ותסתכלו מה קורה. לדוגמה אני אעלה את האמפליטודה, אני אוריד את האמפליטודה של הגל הירוק, אתם רואים כתוצאה מזה, כמובן גם הגל עד שלב מסוים, זה היה ככה, אני מוריד את האמפליטודה של הגל הירוק, מוריד, הסכום שלהם קטן, אבל בשלב מסוים הוא חוזר וגדל. למה? כי ברגע שאני במקום הזה אתם רואים האמפליטודה היא שלילית, במקום הזה היא חיובית, אז כשאני מסכם אותם לפעמים זה מגדיל, הסכום גדל, ולפעמים הסכום קטן, תלוי בסכום הכללי. זאת אומרת יש לנו כאן משחק שהוא סכום של שני הגלים, שתי האמפליטודות. אני יכול גם לשחק עם התדירות, בסדר? אני משחק עם התדירות של הגל הירוק, מכיוון שהגל הכחול, האמפליטודה שלו נורא קטנה, אז בעיקר מה שמשפיע על הגל זה הגל הכחול. אז אתם רואים, יש לי מין גל כזה שהוא נראה מאוד כמו הגל הירוק, אני מדבר על הכתום, אבל יש לו את השינויים הקטנים של הגל הכחול. אתם רואים? זה כאילו הגל הכתום זה הסיכום של הירוק, הירוק ועוד הכחול. אז הירוק הוא נורא משמעותי, הוא בעצם עושה את הצורה של הסכום של הגל הכתום, והגל הכחול הוא קטן, הוא כמעט לא משפיע, הוא משפיע רק ככה בקצת, בלמעלה למטה. בסדר? אם זה סינית אז אני אחזור על זה עוד פעם, כי זה חשוב מבחינה איכותית. בסדר? עכשיו אני יכול לשחק ואתם יכולים לראות, אני משנה תדירות של אחד, אני משנה תדירות של שני. בסדר? בסופו של דבר מה שמשנה זה הסכום של שני הגלים. אני יכול לייצר כל מיני צורות של תוצאה. בסדר, אני אשנה את האמפליטודה, אתם רואים? מה שחשוב לי שתזכרו פה, לא צריך לעשות שום חישובים ושום דבר, מה שתזכרו ששני גלים, אחד פוגש את השני, נולד ילד שהוא הסכום של שניהם, כמו אבא ואמא בערך. מה הגנים שהם מוסרים אחד לשני? את האמפליטודה והתדירות שלהם, בסדר? ונולד ילד שהוא ממש הסכום של שניהם, סכום האמפליטודות ואיזשהו שילוב של התדירות, ויכולים להיווצר גלים מאוד מאוד מוזרים. במקרה הזה התוצאה הוא לא נראה כל כך מוזר כמו שהמציאות מזמנת לנו. בסדר? אבל תראו, הנה כאן הוא כבר הוא נראה קצת יותר מוזר. זאת אומרת, הסכום של שני הגלים זה מין דבר כזה שיש לו כמה תדירויות, זאת אומרת שתי תדירויות, אבל הוא מאוד משנה את הצורה החלקה הזאת
שאנחנו כל הזמן התייחסנו אליה כגל, בסדר? וזה בפועל מה שקורה בטבע, כי תמיד אנחנו שומעים מספר תדירויות שעובדות ביחד, במיוחד בכלי הנגיעה. עכשיו, את כל זה סיפרתי לכם בשביל שנגיע לדבר הבא. אוקיי, זה עדיין לא השורה התחתונה, אבל אוקיי. מה שאני רוצה לספר לכם פה, שבגלל הסכום, שתמיד אנחנו מדברים על סכום האמפליטודות, אז יש התהפכות בונה ויש התהפכות הורסת. התהפכות בונה זה כשיש לי שני גלים שהם בדיוק מתואמים, C מול C, שפל מול שפל, והתדירות שלהם כזאת שהם נעים ביחד. אז תמיד ה-C יהיה מול ה-C והשפל מול השפל. אז מה קורה? אני מחבר בתוצאה, אני מחבר זה פלוס זה, אני מקבל את זה, בסדר? זה פלוס זה, אני מקבל את זה. זאת אומרת, זה בונה את עצמו גם כלפי מעלה וגם כלפי מטה, בסדר? התהפכות הורסת זה כשיש לי C מול שפל ושפל מול C, מכיוון שיש להם את האמפליטודה, אני מניח שזה 3, נניח שבשיא זה כאן 3 ופה זה מינוס 3, אז אני מקבל 3, כאן זה אותו גודל אבל במינוס, 3 ועוד מינוס 3, 0, וההפך פה, בסדר? אז אני מקבל התהפכות הורסת. זאת אומרת שני גלים שלכאורה שניהם עושים צליל, אבל כשהם במצב כזה שהם הפוכים אחד לשני, דומיה. עכשיו תדעו שיש לזה אפליקציות שימושיות, יש מכשירים שיכולים להוריד רעש, זאת אומרת אם יש לי איזשהו רעש אני יכול לדגום אותו והוא קבוע, נניח איזשהו רעש מחזורי, אני יכול לשים באוזן מכשיר שעושה את אותו רעש אבל הפוך, הסכום של הרעש ואנטי רעש יהיה שקט ואני אשמע שקט, בסדר? עושים את זה גם בכל מיני מערכות שהן מרעישות, שמים מין איזושהי מערכת כזאת שפשוט משתיקה אותה. אתם יכולים לראות אותו דבר, כאן זה עומד, אבל כאן אנחנו יכולים לראות את זה בפועל. הגל השחור הוא הסכום של הכחול והחום. החום לצורך העניין נשאר קבוע, רק בשביל הדוגמה, אבל אתם יכולים לראות התהפכות בונה, C מול C ושפל מול שפל, התהפכות הורסת, C מול שפל, בסדר? אז יש לנו התהפכות בונה והתהפכות הורסת, זו דוגמה ממדיומים אחרים. יש לי כאן שני רמקולים, כל אחד מוציא גלי קול, בסדר? השחור זה צפיפות גבוהה, לחץ גבוה, והלבן לצורך העניין זה לחץ נמוך. שני הרמקולים האלה, הם מוציאים לי תדר זהה בדיוק, זאת אומרת שיש פה C, גם פה יש C. אז אפשר לראות שכשהגלים מתאבכים, זאת אומרת באזורים שבו הם מתערבבים אחד בשני, אני מקבל עוצמות מאוד גבוהות של צפיפות, אבל גם נקרא לזה אנטי עוצמות גדולות של אזורים שהם אינם צפופים. פה שני הגלים הם בדיוק הפוכים, אז אתם רואים במקום שאני אקבל אזורים מאוד צפופים, אני מקבל התהפכות הורסת, אני מקבל פה אזורים של 0, באזור שבו הם מתחברים אני מקבל 0, באזור שלא מתהפכים הגל נשאר אותו דבר. אפשר לראות את זה ממש אם אנחנו הולכים למים ואנחנו ננדנד, נעשה גלים זהים, נניח נטביל שני כדורים באותה תדירות, אז יהיו לי יהיו לי מעגלים שמתפשטים, אבל שני מעגלים, ואפשר לראות שבמקומות, אתם רואים יש אזורים, האזורים האלה כאילו הגלים נמחקים, זאת התהפכות הורסת,
ובאזורים הכהים, כן, לצורך, רואים פה זה 0, ממש לא רואים כלום, והאזורים האלה הם אזורים שהגל יותר גבוה, הגלים מצטרפים אחד לשני. אז רואים ממש הבדלי צבעים. אוקיי, עכשיו איך זה קשור למיתר? אז למיתר, ברגע שאני פורט פעם אחת על המיתר, ייווצר לי גל, אני כבר דיברתי על זה, ייווצר לי גל, הוא פוגע בקיר וחוזר, הוא חוזר בדיוק הפוך. למה? הוא תפוס כאן, הוא לא יכול, בנקודה הזאת שבו הגל מגיע לקיר, כן, הוא לא יכול להרים את הקיר, אז אין לו ברירה, הוא מתהפך וחוזר אחורה. עכשיו במקרה הזה אני פרטתי פעם אחת, הגל לאט לאט ידעך, לאט לאט האמפליטודה שלו תרד. אבל מה קורה כשאני פורט עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז כל הזמן יש לי כאן גלים יוצאים, גלים חוזרים, גלים יוצאים, גלים חוזרים, ויש לי התאבכות גלים. בסדר? אז זה פשוט מראה איך המיתר הזה הוא תפוס פה והוא תפוס פה. התאבכות גלים, בואו נראה את התוצאה הסופית. התאבכות הגלים הזאת יוצרת גל עומד. בסדר? זאת התוצאה הסופית. זאת אומרת, יש לי כאן התאבכות של גלים, גל יוצא וגל חוזר, הגלים האלה יש להם אותה תדירות, אותה אמפליטודה, אבל הם לא מתואמים בדיוק, ולכן התוצאה הסופית היא שיש לי גל עומד. לפעמים יש לי C מול C, אז אני מקבל C מאוד גבוה, שפל מול שפל, שפל מאוד גבוה, ולפעמים אני מקבל ההפך. בסדר? השחור זה התוצאה של שני, וזה מה שקורה במיתר, ולכן יש לנו גל עומד. בסדר? אז תזכרו שבמיתר יש לנו גל עומד, הגל העומד זה כתוצאה מהתאבכות של גל יוצא וגלים יוצאים וגלים נכנסים, וזה בעצם מה שמייצר לי את הצליל. בסדר? מכל הסיפור הזה, זה מה שאני רוצה שתדעו. גל עומד, תוצאה של התאבכות גלים, שזו תופעה פיזיקלית מאוד ידועה, קיימת בגלי אור בכל סוג של גלים. כן. יש בגיטרה שריקה של מיתר. זה קשור להתאבכות. שריקה, כאילו מה זה גיטרה אלקטרונית? אני לא... כן, טוב. אני פשוט לא כל כך מכיר את ה... מין כזה טכניקה כזאת שעושים שריקה כזאת. על המיתר. כאילו עושים אותו. כן, אני לא כל כך מכיר, אבל זה קורה במיתרים הכי עלובים, ודאי לא גיטרה אלקטרונית, יש כבר הרבה יותר עניין של הגברה אלקטרונית טוב. בלוע, נשום עמוק. טוב. עכשיו, אז זהו, אז דיברנו על תדירות טבעית, שהמיתר רוטט בתדירות הטבעית שלו, בגל עומד, ויוצר את הצליל הבסיסי שאותו אנחנו שומעים. זאת אומרת, הוא יכול לרטוט בתדירות שתיתן לנו את הצליל שאנחנו קוראים לו דו, הוא יכול לרטוט בתדירות של צלילה, שזה 440 הרץ, ובאוקטבות וכן הלאה וכן הלאה. אבל מה שמעניין, שחוץ מהתדירות הזאת, הטבעית, הוא רוטט בעוד תדירויות נוספות. אנחנו ראינו את זה בשיעור הקודם, נתתי לכם איזושהי הדגמה, שרואים שחוץ מהתדר המרכזי יש עוד תדירויות כאלה קטנות. התדירויות האלה הן נקראות הרמוניות, ומה שמעניין שהן במכפלות שלמות של התדירות הטבעית. זאת אומרת, אם התדירות הטבעית שלי היא 250, אז תהיה לי עוד הרמוניה ב-500, תהיה לי עוד הרמוניה ב-750, וכן הלאה וכן הלאה. בסדר? עכשיו,
כשאני מסתכל, אתם רואים, זה אותו מיתר, הוא רוטט כאן בהרמוניה הראשונה שלו, הוא יכול לרטוט גם בהרמוניה השנייה, אתם רואים, יש לו כאן כאילו שני שיאים ושני שפלים, הוא יכול לרטוט בהרמוניה השלישית שלו, שיש לו 1, 2, 3, ואני אראה לכם את זה כאן, שתשתכנעו שזה באמת קורה. אז מה שיש לנו זה, יש לנו פה מיתר, הוא מתוח בין שתי נקודות, למעשה קשור, בדיוק כמו מיתר של גיטרה, אבל שנייה, אולי אני אפסיק את השיתוף, סקרין שיירינג שהם יכולו לראות בבית, סטופ שיירינג, אוקיי, אז עכשיו הם יכולו לראות את זה, רק תזכירו לי להחזיר את השאלה. ויש לי כאן יכולת, אומרים, יש פה איזשהו מין דבר כזה שמסתובב ומבין, בעצם מקפיץ את המיתר, זה כאילו שאני פורט עליו. כאן רשומה לי התדירות. עכשיו, כמו שראינו, התדירות שהמיתר הזה ירטוט תלויה בצפיפות שלו, תלויה באורך שלו, כן, במשקל, באורך, וגם במתיחות. אז אני יכול למתוח אותו קצת יותר, לקשור אותו יותר חזק, לקשור אותו יותר חלש, אבל מה שאני אנסה לעשות עכשיו זה להרעיד אותו בהרמוניות שלו. בדרך כלל ההרמוניה הראשונה היא קצת ראיתית פה, אבל אני אנסה, תכף גם נראה פה. זה אומר כמה ריטוטים בשנייה המנוע הזה מכניס מה שאני מנסה לעשות זה להוריד אותו שולטות בהרמוניה הראשונה. אוקיי. בסדר? אתם רואים? יש לו רק גל אחד כאילו. למעשה מה שאנחנו רואים פה זה חצי גל. בסדר? כי גל זה עלייה וירידה. בסדר? אנחנו רואים פה בעצם חצי גל. אורך הגל השלם זה הכפול, נניח זה 60, זה 120. בסדר? זה משמעותי, כן? אתם מבינים? אנחנו מדברים כאן כרגע על גל שרוטט בתדירות של 19 פעם בשנייה, והוא בעצם, הוא מגיע לפה, אוקיי? אנחנו יכולים לשמוע, יש לו צליל. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, תזכרו את המספר הזה 15. מה יקרה אם אני יכפיל? אני אעלה ל-32, קצת יותר, לא משנה, שימו לב. הגעתי ל-40, זה קצת יותר מדי. אוקיי, אתם רואים 30, מונה לא כל כך רצתי, אבל אתם רואים אני מגיע לסביבות 30, זה אמור להיות בדיוק כפול, אני מקבל את ההרמוניה השנייה, בסדר? מה כאן אורך הגל? מפה עד פה, בסדר? אתם רואים מעלייה, ירידה, זאת אומרת מה קרה? קודם אורך הגל היה כפול, הכפלתי את התדירות, הוא חייב להתקצר בחצי, וכאן קיבלתי את ההרמוניה השנייה, בסדר? עכשיו אני זוכר, אוקיי, זה בערך 15, אני אעשה 45, אני אמור לקבל את ההרמוניה השלישית. אוקיי, זה בערך, הנה אתם יודעים 44. קצת, הגעתי כבר להרמוניה גבוהה, אני חושב לספק אם זה לא בעדינות המדרשת.
וכן, לא לוקח, הוא משום מה הוא מפגר קצת. בסדר, 40 משהו. בסדר? הרמוניה שלישית, מה עכשיו אורך הגל? איפה נגמר הגל? איפה נגמר? אנחנו רואים פה 1, 2, 3, באיזה נקודה? 40, בדיוק. מה אורך הגל עכשיו? 2/3. בסדר? זה חצי אורך הגל, סליחה, כן. כאילו אם זה 2/3 מהאורך הזה, זה 2/3 מ-60, אתם רואים? שליש, שליש, שליש. אז וכן הלאה. אני אמשיך לעלות, אני אגיע לסביבות 45, 1, 2, 3, 4. בסדר, זה קצת מזייף כלפי מעלה, אבל וכאן אורך הגל, אתם רואים, אם אורך הגל כל הזמן היה, זה כל אורך הגל, אז עד פה זה חצי אורך גל, פה זה רבע אורך גל, בסדר? וכן הלאה וכן הלאה. יכול לעלות, להגיע, לעלות בהרמוניה. עכשיו מה שחשוב שתראו, אתם רואים כרגע הוא לא מתנדנד בתדירות הטבעית, הוא ברדק. בסדר? אני צריך להעלות לו את התדירות, עכשיו הוא מתנדנד בתדירות הטבעית. עכשיו תראו מה זה עניין של רזוננס, תראו מה יקרה פה, אני לא יודע אם השולחן הזה יאפשר את זה, אבל אני אמשיך ויעלה את התדירות. שומעים מה קורה? הכנסתי את המכשיר הזה לרזוננס קטלני. כל המכשיר עכשיו רועד, עוד שנייה הוא פשוט ליפול. אני יכול אם אני אמשיך, אני מסתיר לכם. בסדר, אם אני הייתי ממשיך, הוא היה יכול להתפרק. כאילו, אם הוא היה חלש מספיק. בסדר? אז מה שראינו פה, שמיתר באורך מסוים יכול לרטוט לא רק בתדירות הטבעית הנמוכה שלו, אלא הוא יכול לרטוט בעוד תדירויות שכל אחת מהן היא מכפלה של התדירות הטבעית. מה שכן, ככל שאני מעלה את התדירות, אז גם האמפליטודות יורדות, אוקיי? האמפליטודה יורדת, אז מה זה אומר? התדירות הטבעית הוא יהיה הכי חזק, אני אשמע, אם אני מנגן בתדירות של דו על מיתר דו, אני אשמע את הצליל דו, אבל המיתר הזה יכול, בעיקרון והוא גם עושה את זה, הוא רוטט בהרמוניות נוספות, אבל מה? העוצמות שלהם יותר נמוכות, אז את הצלילים שלהם אני שומע פחות חזק, אבל עדיין אני שומע אותם. והדבר הזה נותן לי, שנייה, share screen, וואו, כבר 6, רוצה לעשות פה share screen, עשיתי את זה, נכנסתי לרזוננס. איפה איבדתי את זה? את המצביע שלי, איפה? אז זה מכשיר, איך קוראים לו? הוא סימולטור של גלים, סימולטור של, זה מכשיר שנבנה לצורך זה, בסדר? יש חנויות, יש חברות שעושות ציוד להדגמה של כל מיני דברים של פיזיקה. אז אני אעשה את פה, שלא אסגר אתכם. יופי. עכשיו, מה שחשוב זה שהנקודות שעומדות נקראות nodes או קשרים, הייתי קורא לזה אולי עוגן, זה לא זז, והנקודות שזזות הכי הרבה נקראים אנטי-נודס.
בואו נראה אם משהו שאני לא אמרתי. בסדר, ראינו הפעלת כוח בתדירות שאינה מכפלה של התדירות הטבעית לא תגרום לתנועה מחזורית משמעותית, ובמוזיקה זה נקרא הרמוניות. אוקיי. עכשיו, טוב, אני לא יכול לסחוב אתכם יותר. אנחנו ראינו הרמוניה הראשונה, השנייה, השלישית וכן הלאה, כל הדברים האלה, הרמוניה שביעית. בואו נראה אם יש לי כאן משהו ממש חשוב. יש נקודות עומדות. עכשיו, מה שמעניין זה שאני יכול לגרום למיתר לרטוט בהרמוניה מסוימת אם אני שם את האצבע באחת מהקשרים. בסדר? זאת אומרת, כנר, אם הוא רוצה, הוא יכול לגרום למיתר לרטוט בהרמוניה. לדוגמה, אם הוא ישים את האצבע באמצע המיתר, לא יקצר את המיתר. בסדר? הוא לא ייקח את המיתר, ילחץ עליו ויהפוך אותו לחצי מיתר, כמו שעושים לעלות צליל וזה, אלא הוא רק ייגע בו. אם הוא ייגע בו, הוא ייצר פה את הנוד, ואז המיתר יתחיל לרטוט בהרמוניה השנייה. בפועל הוא ייצר צליל כפול באוקטבה, אבל מה, כמו שאמרנו, הצליל הזה יהיה קצת יותר חלש. אז לכן אם הוא רוצה לייצר אוקטבה יותר גבוהה, הוא לא ייצר את זה בצורה הזאת. הוא ייקח מיתר בתדר הנכון ויסגור אותו לגמרי. אבל בצורה הזאת אנחנו יכולים פשוט לעלות ולייצר את כל ההרמוניות. בשיעור הבא אנחנו נראה איך ההרמוניות האלה גורמות בעצם לצבעים השונים לכלי הנגינה להישמע אחרת. למה דו בפסנתר נשמע אחרת מדו בחליל. בסדר? טוב, אני מקווה שזה לא היה, אני יודע שזה היה קצת יותר מדי, אבל אני לא מבקש מכם לזכור משוואות, דברים איכותיים בלבד. אבל חשוב שזה נובע מאיזשהו היגיון מתמטי. ביי. בשמחה. תודה לכם בבית. ביי. בסדר, היה נורא או סביר? לנו לא היה להיות, כאילו, נדיה עשו את זה בשנה א', שדווקא יש חגיגה טמטון. עכשיו הצליל אמנם לא הוא היה קשה. הוא לא היה, אני אגיד לך משהו, הטמטון, כמה שאני יודע ואני סובל מזה, הוא עשה נזק של המאבח של ג'ון יכול להיות, אני צריך לבדוק את הרעיון הזה. הוא יותר טוב משאר, אני אגיד לך, צריך להיזהר במות כאלה, כי יש לי בעולם לא מתקדם. לא, אני אגיד לכם משהו, זה, הטמטום זה צליל מדומה, רק שזה סרט זה נובע מאיזשהו משוב, זה נובע מחוסר שהמוח מנסה לפצות עליו, והוא יוצר צליל כמו פנטום. זה כמו שלאנשים שאין להם יד אז יש להם כאבי פנטום, אז לי חסרים צלילים בתוך האוזן שאפשר לשמוע אותם, זה כאילו המוח מייצר אותם באופן לא טבעי. דרך אגב, דבר מעניין, אני צריך לזכור, אני אספר לכם גם בשביל הבא. אמרנו שאני מנגן, אז אני אשמע את הצליל הבסיסי, את הפונדמנטל מה שנקרא, ועוד צלילי הרמוניה. עכשיו מה שמעניין בהיבט של המוח, זה כל כך טבעי למוח שכשמנגנים לו צליל הוא שומע גם את ההרמוניות, עד כדי כך שאם אני אקח באופן אלקטרוני ואמחק את ההרמוניה הראשונה ואני אשמיע למוח בצורה אלקטרונית רק את ההרמוניות האחרות, המוח ייצר את ההרמוניה הראשונה.
תקשיב, הם אומרים לי, זה סופר הם מטורף. אומרים לי, כל כך הרבה כסף תקציבים מה שנורא חשוב להגיד שזה הכל טבעי, זאת אומרת אין כאן שום דבר מלאכותי בסיפור הזה. המיתר וההרמוניות שלו זה יצירה טבעית, הוא לא יכול שלא לרטוט בהרמוניות. זאת אומרת שאני אנסה לגרום לו לרטוט בהרמוניות אחרות, הוא לא יודע, הוא לא מכיר את זה, הוא אומר זה מיתר, ככה יצרו אותי בעולם. אני לא ראיתי... את רוצה לזה? אני יכול לחבר את זה לטקה. טוב. אני פשוט טועה, אם המוח מדמיין גל מסוים, אז מה זה משנה אם זה לא אמיתי, אם המוח שלי מדמיין את זה, אז אני יכול לשדר לו את הגל הנגדי. אבל אתה יכול לעשות את הפרק העורכת שתבטל את השר, כי אין גל בודפסט, אז לא יעזור לך להשמיע. הוא לא יכול לקלוט, הוא משמיע, הוא משמיע את זה, אבל אני מתאר לעצמי שזה, אני לא עברתי אף פעם את הניסוי הזה, אני מתאר לעצמי שמבחינה איכותית זה נשמע כזה כמו צליל של קולן, אתם מבינים, זה לא שממש מהדהד פה ומגיע אליי עם כל מהקירות וזה, זה צליל מאוד פשוט, מתכתי כזה, זה כנראה לא כל כך נעים לשמוע את זה, אבל בכל זאת המוח מייצר את זה, המוח בכלל, הרי הוא מעביר, זה הכל עניין של העברה של פולסים בין תאים במוח. ומסתבר שהמוח שומע תדר מסוים, אז זה נקרא פיירינג, הירי של הזרמים האלה בין תא לתא הם בתדירות של התדירות הנשמעת. כן, כן, זאת אומרת, זה הכל כאילו חיווט כזה, זה הכל עובר מהכלי, כאילו שמחבר לי איזה כבל לתוך המוח. לכן גם אנחנו, זאת אומרת, יש הרמוניות, אנחנו מתייחסים להרמוניות האלה כצלילים הכי נעימים שיש. זה באמת, ההרמוניות האלה זה הבסיס לאקורדים, שעושים אקורדים שהם קונסוננטים, הם מנגנים יפה ביחד. מה זה אומר שזה יפה? זה אומר שהמוח שלי משחרר חומרים שגורמים לי ליהנות מהם. למה? כי גם המוח שלי עובד כנראה על התדרים האלה. הוא נהנה גם... כן, הוא רוצה לשמוע. לעומת זאת, אם אני אשמיע צליל שהוא... ניסיתי לחפש אבל לא כן, טוב, בסדר. אני הבנתי שיש שם שיעור על זה. למה זה תראו, ברגע כן, כן, כי מה שקורה שבדיוק בשלב הזה נניח הגל הנכנס והגל היוצא הם לא היו מסונכרנים ברמה כזו שהם התווספו אחד לשני ונחסרו. כן, רק כשהוא במצב של תיאום מושלם נוצר לי הגל הזה. בשלבי הביניים שאני משנה את התדירות, אז אם הוא לא בתדירות הטבעית או במכפלותיה, הוא לא ייצר גלים. הנה, בדיוק. זה אלקטרוני, אבל את זה אנחנו לא אוהבים, בעיקר את זה. אבל את זה אנחנו בדיוק, זה לא טוב, פה זה יחסית עדין, המוח שלנו לא אפילו שלאורך כלל הסרט לא מבינים, אבל אחרי שהסרט נגמר, אתה אומר להם זה היה טוב ושם, כאילו, אולי תגיע לסיפור, כן, כן, על העניין של כאילו באמת, אני אוהב אותו גם. כאילו באמת השילוב של הדברים של איך מבחינה אסתטית, היופי כאילו במוזיקה וכאילו החלוקה מאוד אם אתם רוצים, חלקה ולא, אני לא זוכרת מה זה יפה, בגלל זה יש קשר, אבל כן, יש קשר בין למוזיקה, ליופי, לאסתטיקה, כאילו סימטריה. מה שקורה זה שהיחס בין ההרמוניות, היחס בין ההרמוניה הראשונה לשנייה זה
זה 2 ל-1. בין השנייה לשלישית זה 3 ל-2, וככה זה ממשיך, 4 ל-3, 5 ל-4. עכשיו אם נסתכל על זה, מה זה באמת אומר, 2 ל-1 זה 2. בסדר? עכשיו 2 ל-3 זה 1.333. 3 ל-4, זאת אומרת, 4 ל-3, ככל שאני עולה, אני מקבל 1, אבל יותר קטן. וככל שהיחס בין המספרים נעשה יותר קטן, כך אנחנו יותר מתאבים את השילוב הזה. זאת אומרת, ככל שהיחס, אנחנו אוהבים שהיחס זה בין מספרים קטנים. 2 ל-1 אנחנו אוהבים, 3 ל-2 אנחנו אוהבים, 4 ל-3 גם כן, 5 ל-4 אנחנו פחות אוהבים, 6 ל-5, ככל שהמונה והמכנה הולכים ועולים, ככה השילוב של הצלילים נעשה יותר ויותר דיסוננטי. זה כאילו מנחוק אצבע כזה. בסדר? בין אמרו לי כזה בהתחלה, הממוצע של הכפולים, אמרו, כן, יש כמה קורסים. כאן זה 1 ל-2, 2 ל-1, זה יחס 2 ל-1. הם שאלו אותי 3 ל-2. בסדר? וכשאני עולה 4 ל-3. מה? אני הייתי כזה סדר ברעיון, כי הם אומרים לי כזה, כן, למה? כי זה יחס התדרים. זה יחס התדרים. זאת אומרת, אם אני אבדוק את התדר הזה מול התדר הזה, אני אראה שאני צריך להכפיל, זה תדר יותר גבוה, אני צריך להכפיל את התדר הזה בשלושה חצאים שנקבל את התדר הזה. אבל הם שאלו אותי. או שאני אחלק את המיתר לשני שליש, בסדר? אז אמרתי להם, אבל עכשיו אני עושה מדידי. למעשה, קדמוננו, פיתגורס וכן הלאה, שהוא בעצם הבין את היחסים בין מה הקשר בין יחסי המיתרים לצלילים, הוא לא ידע מה זה תדרים, אבל הוא ידע שאם הוא לוקח מיתר, מחלק אותו לחצי, הוא מקבל הפרש של אוקטב. בסדר, לא משנה בין איזה שני צלילים, אם זה הצליל של כל המיתר, אז אם אני אחלק אותו לחצי, הוא יקבל את זה. עכשיו הוא מאוד אהב, הם ידעו שההרמוניה הזאת לכאורה יפה. הם ידעו גם איך לייצר את הצליל הזה ואיך לייצר את הצליל הזה על ידי ניסוי וטעייה של שינוי עורף במיתרים. אבל הוא זה שמילה שבעצם זה יחס מתמטי של 3 ל-2. אז זהו, אז אני זוכרת את קווינטה. נכון, זה קווינטה. נכון, זה באמת עולה. זאת אוקטבה, בסדר? ההרמוניה השנייה זה קווינטה. מה עוד היה? בסדר? ההרמוניה השלישית, בסדר? זה תרצה, וכשאני עולה יש לי תרצה קטנה וכן הלאה. נכון, אני אראה את זה בפעם. טוב, מה שטוב שאני מוריד איזה 2 קילו יש תורת סדר שהוא לא פה. אני כל כך רוצה שזה יעבור, כן. זהו, האמת, הקורס, יש את הקורס של הכלים שלובים של היסודות בסיסיים בפיזיקה. אתה מכיר אותם? זה ישראל? יש כמה כאלה. יש את שמחה שהוא העוזר שלו, תמיד אומרים שמחה, הוא נמוך כזה, יש רק קריאה שזה ישראל שהוא מצוין, הוא נותן יותר ההיסטוריה של המדע, ההיסטוריה של הכימיה. לא, זה לא היסטוריה, אל תוותרי על הקורס הזה, כן, תקשיב, אני כאילו הייתי מוכנה, תואר 4 שנים, רציתי הפקה ממש, ועכשיו כאילו מה פה שנה ועד השנה האחרונה שלי, כאילו מה? אז זה גם קורס שהוא כלים שלובים, אני יותר כבד כאילו מה שאתה מעביר ב8 שיעורים, הוא מעביר וכאילו, אז קודם כל היתרון הוא שזה במחשב, זה לא פעלה